שלום וברכה. כולנו מכירים את הגמרא בסוף מסכת מכות, דף כ"ד, שמספרת על רבן גמליאל, רבי אלעזר בן עזריה, רבי יהושע, רבי עקיבא, שהיו מהלכים בדרך ושמעו כל המונה של רומי. כולנו מכירים גם את הדו-שיח שמתנהל בין רבי עקיבא לחבריו התנאים, כשהם בוכים בצורה מאוד מובנת, ורבי עקיבא משחק, והם שואלים אותו למה אתה משחק או צוחק, רבי עקיבא שואל אותם למה הם בוכים, כולנו מכירים גם את התשובות. יש לדעתי עומק גדול בדברי רבי עקיבא, שאפשר ליישם לחיי היומיום שלנו. רבי עקיבא הרי אומר להם, אי אפשר רק להתבונן על הכאן ועכשיו, על המצב העכשווי שהוא קשה, הוא אפילו על גבול הקטסטרופה. חיילים רומאים מסתובבים ברחבי ירושלים, אותה ירושלים של קודש הקודשים, של עבודת הכהן ביום הכיפורים, של הקורבנות, של עלייה לרגל. מצב קשה מאוד, אבל רבי עקיבא יש לו את היכולת לראות פרספקטיבה רחבה. לא להתבונן רק על הכאן ועכשיו, אלא פרספקטיבה רחבה. הוא מבין שאם הנבואה הקשה מתקיימת, גם נבואת זכריה, הנבואה החיובית תתקיים. בכל יום, אחרי תפילת 18 בשחרית, ביום שיש בו תחנון, אנחנו מתחילים באמירת וידוי, לפחות לחלק מהנוסחים, עוברים לאמירת י"ג מידות, וקלה בתחנון בנפילת אפיים. כאמור, חלק מהנוסחים וחלק מהעדות עושים את זה בצורה כזו או אחרת. יש פה מסר מאוד מאוד עמוק בכל יום. אנחנו מתחילים עם הוידוי, אשמנו, בגדנו, גזלנו, ההסתכלות במה אנחנו לא טובים. עד כמה אנחנו, לא רוצה לומר גרועים, אבל טעונים שיפור. אם היינו עוצרים שם זה היה איום ונורא. אסור לנו לעצור בתפיסה של הכל נחות, הכל גרוע, הכל קטסטרופה. אנחנו צריכים לעצור רגע, להתבונן, להעמיק, להבין שאנחנו לא בסדר, אבל אז לעבור לי"ג מידות. השם, השם, כל, רחום וחנון, ערך אפיים, רב חסד ואמת, נוצר חסד לאלפים וכו'. אנחנו באים ואומרים, לא מספיק להגיד שאנחנו לא טובים. איך אנחנו יכולים לתקן? מה יהיה דרך לתקן? להידמות לבורא. להידמות לקדוש ברוך הוא, מהו רחום? אף אתה רחום. אותו יסוד. לא רק להתביית בכאן ועכשיו. לא רק להגיד כמה אנחנו לא טובים, אלא לנסות לחשוב איך אפשר לשפר. רבי עקיבא מלמד אותנו יסוד עצום. לא רק להסתכל על הרוע, על הקושי, על הקטסטרופה, להסתכל במבט על, להסתכל קדימה. אנחנו מתקרבים לתשעה באב, ימים של חורבן, ימים שבהם מבקים את החורבן, ימים שבהם חסרה לנו כל כך עבודת בית המקדש, והכהן, והכהנים, וכל עבודת בית המקדש היום יומית חסרה. המצב לא תמיד פשוט, אנחנו מקבלים פרספקטיבה מרבי עקיבא. אנחנו לומדים להסתכל בצורת עומק. נזכה בעזרת השם, שהימים הללו יהפכו לנו לימי ששון ושמחה, ונזכה לראות פרספקטיבה רחבה של טוב, נחמה וגאולה.